ואנחנו אומרים גם כן את אותו פסוק, את אותו עניין שאנחנו אומרים בהבדלה, ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. חן. מציאת חן זה משהו שהוא לא תלוי ביופי, זה לא תלוי בצורה, בגובה. מציאת חן זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. בן אדם הזה מצא חן בעיניי. מה זה מצא חן בעיניך? זה יש איזה משהו שקסם לי באדם הזה, שגרם לו להיכנס לי לתוך הלב. לא יודע, הוא נכנס לי. אתה מרגיש שהוא נכנס לך לתוך הלב. הוא הצליח להרשים אותך. לזה קוראים מציאת חן. כמה אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו נזכה למצוא חן, אבל בעיני מי? קודם כל למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים, ואחרי זה באדם. זאת אומרת, האדם צריך להיות מוצא חן בעיני אלוקים. על ידי זה שהאדם אכן מפתח לעצמו מידות, מידות טובות, מתרחק ממידות רעות, דרך ארץ, קדמה לתורה, יראת שמיים, עבודת השם, הוא נראה טוב, הוא לא מחלל שם שמיים חלילה. הוא גורם, איך קוראים לזה היום? לא יודע, הרגשתי לידו אנרגיות חיוביות, אנרגיות חיוביות. היום כולם עם אנרגיות, לא יודע מה זה, מאיפה זה בא, אבל בסדר, שיהיה אנרגיות, יאללה. יוצא לו מהגוף ככה, עדים, גלי אנרגיה, אוקיי. גלגול של מיקרוגל, בסדר. אבל תקרא לזה שאתה רוצה, במילים הפשוטות קוראים לזה חן. תקרא לזה אנרגיות, זה חן. תדעו לכם רבותיי, שכמה שהאדם באמת מגביר את הקרבה שלו לקדוש ברוך הוא ואת האמונה שלו בבורא, הוא זוכה למציאת חן. כמה שהאדם יותר דבוק בתורה, שעליה נאמר, הילד אהבים ויעלת חן, התורה מעלה חן על עומדיה, כך אומרים חז"ל.